בדיוק היום התחילו לעשות טיסות בשמיים, מאות טיסות משעות אחר הצהריים, מאות. כל דקה, שלוש דקות, עוד טיסות ועוד טיסות, מפזרים את העננים, אחר אתם תקומו ליום שחור מבחינת השמיים הכחולים ששלושה ימים זכינו לראות. אז אתה אומר להם, זאת אומרת, לא אכפת לכם שהם רססים אתכם, אולי זה לא טוב לכם, רק תחשבו, אולי זה לא טוב לכם. אולי יש מה לעשות. אמר לי בהתחלה מישהו, אמר לי, לא, זה רק מטוסים. אמרתי לו, תשים לב, 10 מטוסים, אחד אחרי השני, כולם משאירים אחריהם שובלים של אשן לבן, שעוד מעט אתה תראה באמת רעה, שזה הופך לעננים שחורים. עכשיו, אז אני שואל שאלה, ואני אנסה לקבל עליה תשובה. אני אומר, תראו, אמרתי את זה בשיעורים קודמים, אני אומר, כתבתי את זה, אני אומר את זה כל הזמן. זה לא יכול להיות. אתם יכולים לראות נתוני צפייה, שלפחות 1,000 איש, בואו נגיד 500 איש, בואו נגיד 300 איש. תגידו, אתם אמיתיים? אומרים לכם שרוצים להציל אתכם. כשאמן הולך למלך מלכי המלכים, בתוך הסיפור הגדול של פורים, בתוך המגילה, הכל מגולגל. אז הוא אומר שישנו עם, עם שישן, והוא אומר לו, אני שוקל 10,000 כיכרות כסף. אתם יודעים שבכיכר, בסדום נקראת עיר הכיכר. זאת אומרת, המקום שיש בו כיכרות זה מקום שיש בו כישוף. כל הכיכרות שאנחנו נמצאים היום בערים, 15 הדקות, 10 הדקות, 7 הדקות, 30 הדקות, כיכרות בלי סוף. רק שתדעו, מי שלא יודע, כל כיכר כזאת היא חלק מתהליך הכישוף. היא לא מונעת תאונות דרכים, היא לא עושה שום דבר. להפך, היא עושה יותר בעיות של עיכוב וזה, אבל זה כיכרות מחושפות, בדרך כלל בלב הכיכר נמצא סמל הכישוף. ניתן לראות את זה בבירור. בדרך כלל אלוהי מסכה ופסלים לא תעשה לך. אנחנו בפרשה שנקראת אחרי מות קדושים. זאת אומרת, אחרי מות בפרשה קדושים. אז תבין שאחרי מות הקדושים, תצאו ותכנסו מחדש. אין ברירה, אתה במלחמה איתם, אם לא נצליח, אז נצטרך לדלג על השידור הזה, אין לי מה לעשות. כאילו, אפשר לראות את זה גם בצד השני, בחיים עיקר. ואז תוכלו לראות את זה יותר טוב, אני מניח, למרות שגם פה הם מחבלים השואלים בקירמים. אבל בואו, דיברנו על הזמן, לזמן שזה הדבר הכי קריטי, הכי חשוב. יש הרבה אנשים שעולים בדרך כלל להר ציון ואתמול לא עלו. הייתי מת לשאול אחד אחד, מה זה הייתי מת? הייתי רוצה לשאול אחד אחד, תגיד, כמה הזדמנויות יש לך בחיים? אתה לא מבין או לא מבינה שאתם חיים, כולנו חיים היום על תקופה שכל דקה בה היא כאילו הדקה האחרונה שלנו. לא צוחק. אתם לא רוצים להבין את זה. האופוריה הזאת שאנשים נמצאים, הר ציון, צורך התכלית שבשם הר ציון, היא בעצם, זאת אומרת, אותו הר ציון, אומרים, אמרתי את זה אתמול גם, אני אגיד את זה היום גם. אומרים חז"ל, אומרים חכמים, שלושה, בעת הזו שלושה אנחנו מבקשים. הראשון זה בורא עולם. ומי שרוצה להגיע לבורא עולם צריך להגיע לחצר המלכות, חצר המלך. שואל המלך, מי בחצר? ואז אומרים, מי שנמצא בחצר זה אתם, אלה שנמצאים בהר ציון, זה חצר המלך. זאת אומרת, אתה מבקש את מלכות שמיים. מלכות שמיים, אתה צריך לבקש את הבורא במקום שהוא נמצא בו, והוא אומר, כל תהילים מראה לך שזה הר ציון בתוך, בארץ ישראל, הוא המקום הקדוש ביותר בעולם כולו. כולם יודעים את זה. כולם מהצד השני יודעים את זה, הם משתיקים את זה. הם בכוונה דוחים שלא תבוא.
זאת אומרת, יש עבודה אישית, גם פרטנית, על אנשים שלא מוצאים לעצמם בעצם הרע, בתחבולות שלו, סיבות לא להגיע. וראש חודש, הקדוש ברוך הוא קידש מקום וזמן. ראש חודש גבוה מעל גבוה מעל גבוה של כל דבר שאתם מכירים. מכל החגים, מכל השבתות, כל מה שאתה במצוות שתלויים במקום וזמן, ראש חודש חזק מכולם. בראשי חודשים היו יושבים המלכים לאכול לחם. יש מקום שקוראים לו בית לחם, או בית לחם יהודה. זאת אומרת, יש בית ללחם, ויש בית לחם יהודה. וכתוב שהמלכים היו יושבים כל ראש חודש, ישבו לאכול לחם. עכשיו, שם התיקון הגדול בהר ציון של ראש חודש, לבוא ולאכול לחם, כפשוטם של דברים. ומי שלא מגיע או מגיעה, יש לה אלף תירוצים, אספת תורים, אספת כל מיני שטויות. לעומתם, יש אנשים שכבר הכינו את עצמם מהראש חודש הקודם לראש חודש הזה. והם יודעים את הכוח שיש בהר ציון. היום המקום נמצא בשליטתו של בלעם. והוא ממש לא רוצה שעם ישראל יעלו אליו. כי יודע, אתם לוקחים כוחות משם, מי שבא לשם, כמה שיותר. מקבלים כוחות מהמקום הקדוש הזה. אז למה שהוא ייתן לך לבוא? אתם המעטים, המעטים מול רבים. כתוב, אתה שארית הפלטה בהר ציון. זאת אומרת, אז מי הם שארי הפלטה? מי הם המושיעים העולים בהר ציון? מי הם? לא כתוב שהם היו אדמו"רים, חרדים, לוויים, כהנים, כהן גדול. לא כתוב דברים כאלה. לא כתוב שהם היו חכמי העולם, ולא תנאים, ולא המוראים, ולא תלמידי ישיבה, ולא מחזירים בתשובה, ולא לא כתוב. עלו מושיעים בהר ציון. מי זה מושיעים בהר ציון? מי שבקוד הפנימי של עצמו, יש לו את הלהבה ואת הבירה הזאת בעצמות, להציל קודם כל את עצמך, את עצמו, ואחר כך להציל את אלה שישארו פה, אחרי שהם ינסו לממש את כל התוכניות שהם עשו לתקופה הזאת. ועכשיו, למה אני אומר שרוב האנשים לא מבינים ממינם ושמאלם, גם אלה שחושבים שהם יודעים, גם אלה שיש להם קבוצות עם עשרות אלפי אנשים, כל אלה שהם חושבים שהם יודעים. אז זהו, הם לא יודעים כלום. והאי הידיעה קודם כל אינה פותרת. דבר שני, כל עוד אין חיבור לבורא עולם בצד הרוחני, אז אין לך שום יכולת לא לשנות, לא להשתנות, לא להשפיע, לא לייצר, לא לעשות שום דבר חדש. כי מבחינת הרעיון, אתה מקובע. אתה שבוי של ההרגל של עצמך. ואנשים תמיד אמרנו שהפרשה השנייה אחרי בראשית היא נוח. זאת אומרת, כמה אזורי נוחות אנחנו נמצאים, אנחנו לא מוכנים לוותר עליהם. זאת אומרת, גם אם העבדות והגלות היא ארוכה וקשה, לא מעניין את האנשים. תן להם לנסוע לחול, תן להם עכשיו איזה מסעדה, תן להם עכשיו איזה סרט, תן להם עכשיו איזה כן יוון. עכשיו, הזמן הזה שבזבזת, יותר נכון, איבדת. כי כל דקה, במיוחד בעת הזאת, במיוחד, נגיד, תלכו אחורה, תגיד, לא ידעתם. עכשיו אתם יודעים, במיוחד בעת הזו, אתה חייב לנצל כל דקה. אז זאת אומרת, אף אחד לא מוכן להיכנס לישיבה, תלמד. לפחות, את עצמך תציל, את בני ביתך תציל. ואנשים לא נמצאים שם, אין להם יכולת הכלה, אין להם